מאבק בין האדום לירוק. ראי עושים הכדור. זו התקפה טובה של חיפה, עכשיו הרבה שחקנים בחלק הקדמי, אבל ראיוס איבד אותו, עכשיו הוא מקבל חזרה כדור פנימה לתורג'מן, שער! 1-0, מכבי חיפה, דקה 11. שער גדול של מכבי חיפה בהתקפת מעבר, כאשר זהו ראיוס עם אסיסט מצוין לתורג'מן, לא מתבלבל מול השער. ומעלה את הירוקים ליתרון של 1-0. בן שניים, תראה איזה כדור גדול. וטורג'מן עם שפיץ קטן מכניס את הכדור הזה כמו שצריך. אז יש פי צ'יפ קטן מעל השוער. כל אחד מתבגר בסוף, לא? מוזג לא מעלה את זה יפה, והכדור הזה ברשת, ואחת אחת. זה קורה בדקה ה-20 של המשחק. כדור גדול של בוזגלו. נסתכל. עוד מבט אחד. זה לא ירד. לא, זה לא ירד. פיוביץ'. פיוביץ', פיוביץ' אבלה. יש לך בידות חדות. הנה זה מסוכן, זה בפנים, זה פלט. 2-1, הפועל באר שבע, המהפך הושלם. והאימור של אלישה לוי על האיש הגבוה, גלנו פלט, משתלם לו, עלייה נהדרת של פלט כדי לשלוח נגיחה לשער של שרנוב. כדור בטוט של בוזגלו חזק, תראה את ההתרוממות של פלט, נותן פצצה עם הראש לפינה השמאלית, הימנית של השוער, אין שום סיכוי לשרנוב. חומה קטנטנה של שניים, זה יכול להיות מעט מדי. לא, הוא מכין את זה, והבעיטה החוצה. עכשיו טוב, הנה אבוקרד, אבוקרד מריץ עכשיו את טוואטחה, טוואטחה בעמדת בעיטה, והכדור חומק לחוץ. יוצא לקרן, אבל איזה טעות של טוואטחה. צ'וצ'ביץ' מקבל, לא טוב, והנה ברדה אל הכדור הזה, עם צ'וצ'ביץ', ודאי ברדה, ופלט מסתכל עליו, אני לא יודע מה הוא אומר לו, אבל אני יודע מה הוא חושב. פירס הוואד ובן אלגרבי. יש פה לפחות שניים או שלושה שחקנים איכותיים, והכדור נכנס! וזהו 3-1! אמרנו שגבאי לא במשחק? אמרנו, אתה אמרת. אני אמרתי שהוא היה לא רע בפרקים מסוימים, אבל הנה הוא פה. 3-1 בדקה ה-54 של המשחק. וצריך לראות שוב את המהלך המהיר הזה של הפועל באר שבע, עם שחרור טוב מאוד של הכדור. איזה הגנה פורפרה! איזה הגנה פורפרה יש לחיפה? אין הגנה לחיפה, קל הרל. כדור גדול. כמו שעשתה חיפה עם טורג'מן, וכדור באמצע שנכנס בין המגינים, אותו דבר עושה עכשיו גבאי וכובש את השביעי שלו במדעי הפועל באר שבע. אוקיי, בוא נראה את זה. ריאן מעלה את הכדור שלו. שמע. זה כמעט שער עצמי. זה כמעט צ'וצ'ביץ'. אבל אג'יטה. אתה מנחס אותו. ערני מאוד. ורד עם הכדור. ורד מנסה בעיטה, נותן לאג'ידה לקפוץ, עדיין לא נגמר. הנה עכשיו, וזה בידיים שלו. אתה מאמין? אני מאמין, כן. כדי לשמוע סוף סוף את השריקה לסיור המשחק, והיא גם מגיעה. ניצחון גדול להפועל באר שבע על מכבי חיפה 3-1. ניצחון מוחלט, לא בטעות ולא במקרה, הם שיחקו יותר טוב.